מרגישה שהגעתי לסיבות שלי ממש במקום שזכיתי לו, שחלמתי עליו, הספר עם הרבה חבלי לידה. והנה הגיע הזמן, הגיע הרגע שאני זוכה לבוא לקבל אותו, לקחת אותו, להעניק אותו לדניאל, ובעזרת השם להעניק אותו לכל עם ישראל. איזה כיף, אז בואי מוזמנת ככה להיכנס ויחד, מה שנקרא, כמו שאומרים בשידור חי, לבוא ולראות ולאסוף את הספר שהוא כל כולו, כל כולו שלך. אני מגיעה מתרגשת ומרוגשת. אוי, יואו, וואו, זה שלי, יואו, איזה יופי. קודם כל, וואו, איזה מקסים. הנה החלום, הקשבתי את החלום, החלום של דניאל, ברוך השם, נהדר, איזה מדהים, מדהים, התרגשות. גם החלום של דניאל וגם החלום של אמא של דניאל. כן, גם החלום של דניאל וגם של אמא של דניאל. ואנחנו גם נתראה בספר הבא. יחד בשביל האוטיזם רק נולד, וכבר יש לו אח. נכון, בהחלט. יחד בשביל הדיאלוג. אכן, יחד בשביל הדיאלוג. מה התחושות שוברות לך ככה בלב ברגע הזה? התחושות, שמחה, וואו, לא מאמינה שפשוט זה הגיע, ואני חושבת שחשבתי על זה בגיל 6, דניאל היה בן 6, ואני הבטחתי לו שאני אכתוב עליו ספר. לא ידעתי מה שאמרתי, זה אכן התגשם. כן, זה היה כזה ככה באמצע פעילות מוטורית שככה עשיתי עם דניאל, ואז אמרתי לו, דניאל, אתה כל כך יפה מתקדם, ותראה איך השיטה עוזרת לך, ומה זה תורם לך, ואיך אתה מתחיל לתפקד אחרת. אני אמא עוד תכתוב עליך ספר. והוא זכר את זה מגיל 6. וכל הזמן, כל זמן שהיה לו, הוא היה אומר לי, מה עם הספר? מה עם הספר? אמא, מה עם הספר? והייתי אומרת לו, בשנת 2017, בשנת 2018, בשנת 2019, והנה, היום אני הולכת להעניק לו את הספר שהוא חיכה לו מגיל 6, והוא בן 22 וחצי. מדהים. מדהים, התרגשות. ואם, כשאת מדמיינת את התמונה הזאת, שאת בעוד שעה קלה, ככה חוצה את מחסומי הקורונה בדרך מבית ההוצאה לאור, מקונטנטו נאו אל דניאל ושמה לו את זה ביד, איך את מדמיינת את התגובה שלו? שמחה, אלם. חיבוק חזק, שהנה אימא, זה בדיוק מה שככה חשבתי עליהם הדרך. אני ודניאל פשוט עברנו וממשיכים לעבור מסע, מסע משותף מרגע האבחון ועד עצם היום הזה. ואני חושבת שאני אקבל חיבוק חזק, חיבוק שאומר תודה. כמו החיבוק של גיל 10, שאמר תודה שהוא זכה להגיד לי אימא. והצליח להגיד לי אימא, אז זה החיבוק של הנה אימא, השגנו עוד דבר במסע המשותף שלנו. אני חושבת שאני ודניאל זה ממש חיבור משמיים, זה משהו של חיבור משמיים, לא סתם הוא הגיע אליי ולא סתם אני אימא שלו. אז אני חושבת שכל דבר ועניין או אירוע או חוויה שאנחנו חווים זה חלק מההגעה שלנו לעולם. שנקרא בשפה היהדותית הרוחנית תיקון. שרה לי מורבל, עם הספר התינוק הזה שיצא מחדר הלידה מבית הדפוס, זאת הזדמנות להגיד לך בשם כל הצוות שעשה במלאכה, מתהליכי הרעיונות ואחר כך התמלול והעריכות והגהות ועיצוב הפנים ועיצוב העטיפה והדיאלוג השוטף איתך לצד השיווק, מכולנו כאן בקונטנטו נאו, המון המון תודה לך. תודה רבה לכם. אין מילים בפי על הדרך המשותפת. אני חושבת שזה היה עבורי טיפול של ממש, וכל כך הרגשתי את התמיכה, את האמפתיה, את ההכלה,
אנחנו כאן, לא משנה באיזה עניין, כלכלית, רגשית, פיזית, אנחנו כאן, אני כאן, נתנאל, אני כאן, שרה לימור, אל תדאגי, הכל בסדר, כל הזמן ההרגעה, אנחנו לקראת, אנחנו ממש הרגשתי, אני חושבת שלא הייתי מצליחה להרגיש, לא יצויר שהייתי עושה את זה במקום אחר, לא הייתי מצליחה להרגיש את העומק שהרגשתי בכתיבת הספר. עבורי זה היה ריפוי. איזה יופי. בזכותך נתנאל. תודה רבה. תודה רבה לך. על המילים המרגשות והדיאלוג שהוא באמת יחד בשביל גם שלנו. תודה. תודה רבה.